אני אוהבת את באר שבע. אני אוהבת את באר שבע. אני אוהב את באר שבע. אני אוהב את באר שבע. באר שבע היא בירת הנגב. באר שבע היא בירת הנגב. באר שבע הייתה העיר הישראלית הדרומית ביותר בתקופת התנ״ך. באר שבע הייתה העיר הישראלית הדרומית ביותר בתקופת התנ״ך. באר שבע נקראת על שם השבועה של אברהם ואבימלך. בתל באר, שבע אפשר לראות איך חיו אנשים התנך. בתל באר שבע אפשר לראות איך חיו אנשים בתקופת התנ״ך. הנגב משתרע על יותר ממחצית שטחה של מדינת ישראל. הנגב משתרע על יותר ממחצית שטחה של מדינת ישראל. השוק הבדואי, בבאר שבע מדי יום חמישי. השוק הבדואי מתקיים בבאר שבע מדי יום חמישי. קניתי תכשיטים בשוק הבדואי. קניתי תכשיטים בשוק הבדואי. אוטובוסים ורכבות נוסעים לעתים קרובות בקו בער 7 תל אביב. אוטובוסים ורכבות נוסעים לעתים קרובות בקו בער 7 תל אביב. המרכז הרפואי סורוקה בבאר 7 הוא בית החולים הגדול ביותר בדרום ישראל. המרכז הרפואי סורוקה, בוואר 7, הוא בית החולים הגדול ביותר בדרום ישראל. אוניברסיטת בן גוריון בנגב נמצאת בוואר 7. אוניברסיטת בן גוריון בנגב נמצאת בוואר 7. מוזיאון חל האוויר הישראלי נמצא בקיבוץ חצרים, ליד באר שבע. מוזיאון חיל האוויר הישראלי נמצא בקיבוץ חצרים, ליד באר שבע. אחרי שפרש דוד בן גוריון מתפקידו, הוא עבר לחיות בשדה בוקר, קיבוץ בנגב. אחרי שפרש דוד בן-גוריון מתפקידו, הוא עבר לחיות בשדה בוקר, קיבוץ בנגב. המרכז הלאומי לאנרגיית השמש על שם בן-גוריון נמצא בשדה בוקר. המרכז הלאומי לאנרגיית השמש על שם בן-גוריון נמצא בשדה בוקר. מכתש רמון שבנגב הוא תופעת טבע גאולוגית ייחודית. מכתש רמון שבנגב הוא תופעת טבע גאולוגית ייחודית. תיירים רבים הנוסעים לים המלח ולמצדה מתארחים במלונות בערד. תיירים רבים הנוסעים לים המלח ולמצדה מתארחים במלונות בערד. האוויר בערד יבש ונקי, ולכן מגיעים אליה חולי אסתמה רבים. האוויר בערד יבש ונקי, ולכן מגיעים אליה חולי אסתמה רבים.